ברוכים הבאים לתוכנית ריקלין ושוט, ממשלה חדשה, אחרי שנה ומשהו שכל העסק היה תקוע, אנחנו יוצאים. השאלה אם המחיר היה שווה. אנחנו נדון בזה בתוכנית הזאת. דודו וולצמן, ערב טוב. ערב מצוין. ארי גלר, ערב טוב. ערב טוב. דודו, מה אתה אומר, היה שווה? שווה הממשלה? כן, שווה כל הזה, כל ה... כל העסק, כל התערם. אני אגיד לך משהו אחד, אני חושב ש... השר לענייני מים חמים, השר לענייני מים קרים. שואל אותך אם זה שווה, יש סודה סטרים, אבל זה רק אחרי שנה וחצי. תשמע. כל המדינה ו... תקשיב, אתם יודעים מה מדהים פה? כל המדינה... עכשיו, יגיד תכף ארי, ובטח יגיד בצדק, לא הייתה ברירה. לא הייתה ברירה. אני כבר אומר לך. אני אומר לך... יכול להיות שלא הייתה ברירה, רגע, כאילו כולם צריכים. רגע, אבל אני אומר לך שכן הייתה ברירה. אבל גם שמאל וגם ימין, כולם פה, אני קורא את הדחקות. מה אתה אומר? אני אומר דבר אחד. אני חושב שבנימין נתניהו לא מיצה את התהליך שלו אטום להשיג ממשלה ימנית צרה, כלומר 61-62 חברי כנסת, היה לו את זה כפסע. אה, חנדל ואוסון לא רצו. רגע, שנייה, עזוב, תאמין לי, היית מציע להם תיקים בסוף, בסוף שאתה מסתכל על הסוף, אתה אומר, חבר'ה, זאת ממשלה שלא לזה פיללנו וציפינו. ולכן כל הצחוקים, זה גם מימין וגם משמאל. ואתה יודע, שאומרים לי, ואני שומע במיוחד, ותכף אני אדבר על זה, שלא הייתה ברירה. מה זאת אומרת לא הייתה ברירה? בוא נשמע את הרי, מה אתה אומר דעתך? תשמע, אני גם לא איזה מרוצה מהממשלה הזאת, אבל אני מסתכל על התמונה איך הגענו אליה. אנחנו אחרי 3 מערכות בחירות, אנחנו איזה שנה וחצי בלי כנסת מתפקדת, וממשלה שהיא ממשלה מכהנת, היו כאלה שניסו לקרוא למעבר, ממשלה מכהנת, אבל לא משנה, אין כנסת. סוף סוף זה קורה, זאת כנראה הייתה האופציה היחידה, אנחנו לא מכירים עוד אופציות, למעט יציאה לבחירות, ולכן אני מאוד מרוצה מהתוצאה. אתה אומר, המחיר שווה יחסית למצב שהיינו בו. ברור. בוא נראה ציוץ של בצלאל סמוטריץ', שר התחבורה יוצא, אני רוצה שתתחילו להתייחס לזה. בוא, מי רוצה לקרוא? ארי, תקרא בבקשה. תפנים שימון. הוא כותב לי בתגובה לציוץ שצייצתי, בבקשה. נתניהו הולך להכיר במדינה ערבית על בסיס תוכנית טראמפ, בחסות של איזה רבע ריבונות בחלק קטן מהשטח, לכן הוא צריך סביב הממשלה של יסמנים צייטנים שלא יעשו לו בעיות, נילחם בכך מבחוץ ככל יכולתנו, מקווה שמעט האידיאולוגים שיש בליכוד, וכנראה יישארו ברובם בחוץ, ישתפו פעולה. טוב, סמוטריץ' מרמז לכך, הוא מדבר על ליל הסכינים ארוכות נקרא לזה, לפחות התחושה בליכוד שמלא אנשים ארי, נשארים בחוץ, כל מיני אנשים שהיו, אתה יודע מה, די מרכזיים, שטייניץ בחוץ. אז בסוף, שטייניץ בסוף. שטייניץ בפנים, בסדר. שטייניץ בסוף נשאר באותו משרד, נכון, נקחו לו את המים, נקחו לו את המים. אוקיי, אבל חבר, יש תחושה של נרבור בליכוד, בסדר, הרבה שרים שרצו להיות, לא נמצאים. סמוטריץ' אומר בעצם, נתניהו הכניס את כל היסמנים. שימון, התשובה הזאת היא, היא מגוחכת. למה? אני אגיד לך למה. כי אנחנו יודעים, גם אתה וגם אני יודעים, וגם ארי יודע, שאם ימינה הייתה מקבלת את ראשות ועדת חוקה, כל העסק היה... פתאום זו הייתה ממשלה מצוינת, ואז הממשלה הכי טובה, וזה לא ממשלה של שמאל, וזה לא ממשלה של ערבים, וזה לא ממשלה ככה, ולא ממשלה ככה. אבל בגלל שהם בחוץ ולא קיבלו את מה שהם רוצים, אוקיי, ועל מה? הרי שני סרים. ארי, מה אתה אומר? זה הכל. תראה, ימין הזו, זו שאלה מעניינת. אני בהחלט, אני לא יודע מה קרה שם מאחורי הקלעים, אני כן יודע דבר אחד. המסע ומתן הקואליציוני של ימינה עם נתניהו, הוא לא מסע ומתן של הגוש, של מה שהתרגלנו לגוש, מאיזו סיבה. היחסים הקואליציוניים, היחס המחיר של ימינה, הוא תמיד נקבע מול נתניהו במערכות האחרונות, בשאלה של מי מחזיק למי יותר כואב, ומה הוא מצליח להוציא ממנו את זה. ראינו את זה ב-2015, כך השיגה ימינה את משרד המשפטים. עכשיו, ימין, ממה שאני שמעתי עד היום, לא שמעתי איזשהו, על מה ימינה הפילה את זה. זאת אומרת, שמעתי אידיאולוגיה, אבל מתחבר לדודו, לא שמעתי מה היא רוצה בדיוק. זאת אומרת, מה הפריע לה שם מעבר לאידיאולוגיה, ולכן אני, לצערי, מתחבר... חברים, תהיה ריבונות או לא? מה? תהיה ריבונות? לא תהיה ריבונות. לא תהיה. תהיה ריבונות? אני לגמרי הולך עם כן, אני חושב שאין את נתניהו שום סיבה. כן? כן ולא. אז אני אשאל אותך דווקא את זה, כי אתה אומר כן. היגיון. לא, זה שהם רוצים את הריבונות, חכה דודו, חכה דודו. אני אומר לך... אתה אומר שלא יהיה. גם אנחנו רואים את ההזהרות של מלך ירדן, לאור הבעיה בממלכה לכאורה. אני אגיד לך מה מטריד, מה מפריד. הסבו את תשומת ליבי לסעיף 9, בהסכם הקואליציוני בין הבית היהודי לנתניהו, לליכוד. זה בין הרב רפי פרץ לליכוד. ששמה בסעיף 9 הרב רפי פרץ מתחייב שהוא מצביע בממשלה כל מה שנתניהו יגיד לגבי ריבונות כזו או אחרת. אתה יודע מה זה אומר? אם נתניהו היה יודע שיש באמת ריבונות, הוא לא צריך לכתוב כזה סעיף עם הרב רפי פרץ. למה?
למה הוא צריך להכריח אותו, יש לו רוב בממשלה? הרב אפי פרץ תומך. למה נתניהו מראש רוצה את הסעיף הזה? אני לא יודע. אני מסתכל על עורך דין מאוד מאוד מנוסה, דודו יושב פה, הוא כנראה ראה כמה הסכמים בחייו, שבא ומגדיר מראש מה התנאים. אבל אתה יודע למה? למה? כי הוא יודע שסמוטריץ' ובנט יתקפו מבחוץ, ויגידו זה לא מספיק ימין, והסיפוח כן מכניס פה מדינה פלסטינית, ולכן הוא סינדל אותו מראש בדבר הזה. עכשיו לשאלתך, האם הוא רוצה או לא, תשמע. נתניהו יהיה בבעיה אם הוא לא יעשה את זה? חד משמעית, לא רק בבעיה. נתניהו, זה כמו, תראה, אנחנו מסתכלים על נתניהו הרבה שנים כמי שלא מצליח לממש את האידיאולוגיה של הימין. והנה, בניגוד לכל מה שחשבנו ולכל מה שהתרגלנו, בא נתניהו ומוכיח שאפשר לעשות שלום לא בתפיסת השמאל, אלא בתפיסת הימין. נכון. של סיפוח ולא של ויתור, ולכן אין שום סיבה בעולם שהאיש ירד מהתוכנית. תוסיפו לזה, תוסיפו לזה שהאמריקאים לוחצים. שתבינו את הקטע, האמריקאים לוחצים לעשות את זה. כן, תמשיך דודו. שמע, יש לנו פה חלון שהם יכולים לעשות, זאת אומרת, שנתניהו כן יכול לעשות את הסיפוח. סך הכל, בוא נגיד, אנחנו סוף חודש מאי, יש לנו 4 חודשים, עד אוקטובר, שם נגמר הסיפור. נכון. מכיוון שכרגע, על פי כל סקר שקיים בארצות הברית שאתה מסתכל, טראמפ מפסיד לביידן, לא יעזור. אתה קצת ממהר, אני לא אומר לך את זה עוד פעם, אני לא ממהר, אני אומר כרגע המומנטום אצל ביידן, ואתה רואה את ההתנהלות, ועוד פעם אני אומר לך, פומפאו להערכתי לא נשלח לפה לעניין הסיפוח, הוא נשלח לפה לעניין סין. אני הולך... כן, זה פורסם שהם רוצים שאנחנו... ופה בדיוק שנלך עם האמריקאים ולא נלך עם הסינים. ולכן, אם הסיפוח היה הנקודה העיקרית, למה העלו את הנקודה של סין? אני רוצה להתייחס לנקודה של דודו על ביידן, ורוצה להגיד שאם נניח שזאת אומרת, התזכרים נכונים, וזה רק סיבה לנתניהו להאיץ את מהירות הסיפוח, בשביל להשיג את זה לפני שביידן ייכנס, ולשאלתך בהתחלה על מלך ירדן, ועל עוד כל מיני גורמים שאנחנו רואים שמופיעים כמי שמתנגדים, אלה הגורמים שמתנגדים. אין לנו ציפייה מהם, זה לא אנשים של מלכתחילה אמורים לתמוך. ההפתעה שממנה, בגלל זה כולנו פה באיזשהו איזוז, זה האמריקאים, זה הסעודים, זה המפרציות, זה כל השחקנים האלה של הראשונה באים ואומרים, אנחנו ברמה כזו אחרת בעד התוכנית הזאת, וזאת הבשורה הגדולה, ממלך ירדן לא הייתה ציפייה ואין ציפייה, והוא ימשיך... השאלה להתנגל. אם זה לא יתרפד את זה, אבל אני רוצה לעבור נושא, עקבי צופים שאתם רצים איתנו ביחד, אין הרבה זמן, אזרת רווח, בנק לאומי, מה זה? מה זאת אומרת, מה זה? אני אומר לך, ארי, מתחילים... מה זה אזרת רווח, אתה יודע? רגע, אזרת רווח. חברה חייבת לפרסם אזהרת רווח ברגע שהיא רואה שהתוצאות הכספיות של הארגון, של החברה, של התאגיד שלה, בעצם יהיו מהותיות רעות, במיוחד הפסד, לפני פרסום הדוחות. וכשבעצם הדוחות יתפרסמו בימים הקרובים, אז אתה חייב להודיע לפחות שאתה הולך... שיהיה לך אזהרת רווח. ואזהרת רווח זה אומר שהרווח שהציפית לא יהיה לך. אתה בעצם אומר לי... אנחנו בעצם מדברים על הפסד. אתה בעצם אומר לי, אני רוצה לקחת את זה יותר גדול, כי לא רק בן לאומי הסיפור. אתה בעצם אומר לי, חברים, יש פה תחושה שכאילו הבורסה עולה, והכלכלה חזרה והכל בסדר, תמתינו, כי לא תמיד המצב בבורסה משקף את המצב הכלכלי האמיתי, ולפעמים הגל מגיע. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת, יש בארצות הברית אתר, הרי הפד מורכב מ-12 מחוזות. אחת המחוזות זה אטלנטה. ויש שם אתר שנקרא GDP Now, שמודד כל שבוע את הצפי לצמיחה של ארצות הברית לרבעון הקרוב, אנחנו מדברים על הרבעון השני. כן. אתה יודע מה הצפי של הפד של אטלנטה לצמיחה של ארצות הברית ברבעון השני? -42.5%. -42.5%. אז איך הנסדק שפרסים? אני אסביר לך למה. איך הנסדק? כיוון שהפד, כיוון שהממשל מדפיס כסף, קונה בזה אגרות חוב, קונה בזה תעודות סל, מרים את הבורסה, אסור לו, הוא לא דופק חשבון, הוא עושה הכל כדי שהבורסה תהיה למעלה, כדי שהוא יגיע לסוף אוקטובר, תחילת נובמבר. מוסי רוצה לשים ציוץ ואתה לא נותן לו. בבקשה. מוסי, בבקשה. קדימה, תקרא אתה עכשיו, שמרית מהיר. נתניהו מתנהג כאילו לא יצטרף עוד אף פעם. יצטרך עוד אף אחד אף פעם. מעניין עם זה, כי הוא באמת רואה את הסוף או הפוך. משוכנע שהוא גם ככה מנצח וינצח לבד. טוב, תראו, אני אגיד לכם למה היא מתייחסת. בדיוק. אני אגיד לכם למה היא מתייחסת. יש דיבור בתוך המערכת הפוליטית שנתניהו ארי ב-2021 רוצה לרוץ לנשיאות,
ואז הוא אומר, גם ימינה בחוץ, אני כבר לא אצטרך אותם, אני לא מנקים יותר קואליציות, לא אכפת לי כל כך לריב עם אנשים בתוך המפלגה שלי. תיאוריה הזאת קצת בעייתית, כי בסוף מי שבוחר את הנשיא זה חברי הכנסת, ולפחות בהקמת ברור, ולפחות בהקמת הקואליציה הזאת, נתניהו נראה לי שהקים עליו הרבה אויבים. מה אתם חושבים? ארי, אני מתחיל איתך. מה קורה פה? אתה מבין שהוא מסתכסך פה, הסתבך פה עם מלא אנשים. תראה, אז אפשר תמיד להגיד לך שגם אלה שלא אוהבים אותו ירצו לתמוך בו כדי לשחרר אותו מהדרך, כי כולם מבינים שאחרי שנתניהו יוצא באמת ייפתח נכון. פה עידן חדש. אבל אני דווקא פחות מתחבר, כי אני, העובדות שאני רואה הן שונות. כי אחת, אתה רואה את נתניהו משקיע בכל שרי הליכוד, אתה רואה אותו הולך בעצם, מזמן את כולם אליו, את רובם אליו לפגישות, מנסה להסתדר עם כולם. אתה רואה שגם אנחנו רואים את חלוקת התיקים שכולם צוחקים עליה בימים אלה, כאילו זוכרים, כאילו לא זוכרים שהמשוואה היא עוד בחירות. אתה רואה בחלוקה הזאת איך הוא מנסה לפייס את כולם ולרצות את כולם, ואני אגיד לך עוד משהו שבעיניי, המאמן נתניהו, אם אנחנו אוהבים בפוליטיקה את האנלוגיה לכדורגל, אז נתניהו עולה עם הרכב סופר מעניין, נועז, כזה שרוצה לתת לצעירים מקום, וגם רוצה לנצח, וגם, ועוד משהו שגידו, הוא נוגע, אני מזדהה איתו מאוד, החיבור של ישראל השנייה, שנים התרגלנו לראות בליכוד את דן מרידור, ואת רוני ברון, ואת כל השמות האלה, ולא שיש לי איזושהי התנגדות לאשכנזים שנמצאים שם, שנייה רק אני אסיים את הפאנץ', אלא זה אנשים שעדיין תרבותית נשארו בצד השני, ופתאום אנחנו רואים יריב לוין שמגיע למקום שמתאים לו. הוא שחקן של להיות יושב ראש כנסת, הוא לא שר תיירות, ודודי אמסלם שמקבל את נציבות שירות המדינה ורשות החברות, ואמיר אוחנה, וכל השמות האלה, יש פה ביטוי נהדר ויפה. אז למה עם ישראל חמוץ? למה עם ישראל חמוץ? עם ישראל חמוץ כי כשמסתכלים על הכותרות ולא בוחנים את את השאלה שהייתה ממול, אז רואים ממשלה רחבה וגדולה, וזה לא, וזה סתר חן וטעם, וזה הגיוני שהתמרמרו, אבל זה לא הייתה... אבל תקשיב, אם אתה בא ואתה אומר לי מה האלטרנטיבה, בחירות רביעיות, לעומת ממשלה כזאת של 36, אז אני שואל את עצמי, למה בסיבוב הראשון זה לא נגמר? אוקיי. כי גנץ לא הסכים אז. כן, תקשיב. דודו, זה הכל תלוי בגנץ. רגע, אני, מה שאני רוצה להגיד לך, קודם כל, אני מעריך שנתניהו לא יתמודד לנשיאות בעוד שנה וחצי. אני מעריך שנתניהו, אתה יודע, מה שנקרא, דודו. נתנו לו כל כך הרבה כותרות, כל כך הרבה... דודו, מה אתה רוצה להגיד? שאני אומר שהוא יוציא שפן, מה שנקרא, מעקוב הפעם נוספת, הוא לא ילך לנשיא המדינה. אז הוא ימשיך לרוץ ויוציא איזה שפן שאנחנו לא יודעים. נכון. ירה סרט, ערב טוב. יכול להיות שעם ישראל לא חמוץ? יכול להיות שהתקשורת חמוצה על המינויים הללו? ירה, תקראי ברשתות, אנשים חמוצים חבל על הזמן. את מרוצה? תקשיב, אני לא מרוצה, אף אחד לא מרוצה, גם חברי כנסת ושרים שדיברנו איתם כאן במהלך היום. אז מה את שואלת אותי שאלות? אף אחד לא מרוצה, בני גנץ. אז מה את אומרת לי, יכול להיות שהתקשורת חמוצה? אז אף אחד לא מרוצה. לא. תחליטי. כי מה שאני מדברת על מינוי השרים, אנחנו רואים את המינויי שרים, כל הזמן אומרים לנו שרים של כלום, שרים של שום דבר. בסוף השרים קיבלו המון סמכויות, אני מדברת פה גם עם הדוברים וגם עם השרים, הם אומרים לנו, יש לנו המון אחריות ויש לנו המון סמכויות במשרדים שלנו. אני חושבת שגם, אתה יודע, נתניהו, ראש הממשלה נתניהו התראיין ואמר, זה או בחירות שעלו 2 מיליארד, או הממשלה הזאת שעולה 85 מיליון. אז יש הבדל בדברים האלה, וצריך גם לעשות את העדיפות, מה עדיף כרגע לעם ישראל, אם ללכת לבחירות רביעיות או הממשלה הגדולה הזו. בכל אופן, אנחנו גם שוחחנו עם ראש הממשלה נתניהו, רעיון שישודר בהמשך הערב. שאלנו אותו שם גם על החלת ריבונות. אגב, ריקלין צריך להגיד החלת ריבונות. זה כמו הערת פנים, החלת ריבונות. מדהים, מדהים, אני זה השווה להגיע לפה. וראש הממשלה נתניהו אמר שמי שרוצה להצטרף, ימינה שתוקפים אותו, ישראל ביתנו שתוקפים אותו, מי שרוצה שיצטרף פנימה ולא ידבר מבחוץ, כי הם הולכים על החלת ריבונות עד הסוף. מה זה, רגע, מה זה אומר? בסדר, הוא גם אמר את זה, נדמה לי, בנאום שלו בכנסת. כלומר, נתניהו גם עכשיו מתחייב, תהיה החלת ריבונות. כן, הוא דיבר על זה בכנסת. החלת ריבונות מלאה תהיה. כן, הוא אומר שתהיה החלת ריבונות, שהם הולכים עם האמריקאים על ההסכם הזה. למרות הדברים של מלך ירדן? תשמע, ראש הממשלה, אנחנו נראה את הרעיון, מתעקש שהם הולכים להחלת ריבונות. אין פה שאלה בכלל מבחינתו. מה את אומרת, יערה? תהיה החלת ריבונות? אני חושבת... לא, אני חושבת שיהיה על אזורים מסוימים. לא, ריקלין, אני חושבת שיהיה על אזורים מסוימים. רגע, שנייה, בואי, תעשה את הציור של הנחל. תשמע. בבקשה.
השר לענייני מים, רגע, השר לענייני מים. יהיה החלת ריבונות ביהודה ושומרון. אני יודעת שיש צדדים בימין שלא מרוצים מהתוכנית הזאת של טראמפ, יש המון חלקים שלא נכללים, אבל זה עדיין נתון לשינוי. לדעתי, אני לא יודעת אם ביולי, אבל אנחנו כן נראה החלת ריבונות. אוקיי. אשרי המאמין, הלוואי, אני... אתה סקפטי, אתה סקפטי. יערה, אני... אני לא רואה אותך, אבל אני שומעת שאתה סקפטי. יערה, אני... אני הייתי בבית הלבן, באגף המזרחים מנתניהו, רקדנו שם, רקדת? נכון, אז את יודעת, תרשי לי הפעם להמתין, כי אני כבר שמעתי מראש הממשלה נתניהו, שבוע הבא, אז זה היה, הלוואי, אם ראש הממשלה עושה את זה, הוא משחק אותה בענק ללא ספק. אז כל הממשלה הזאת, כל הקומבינה של אותה. נתניהו, זה בשביל שבסוף לא תהיה החלת ריבונות? אם תהיה החלת ריבונות, זה בעיניי דבר מדהים. גם במצב הכלכלי צריך לזכור אותו. אנחנו בכל מקרה מאחלים בהצלחה לממשלה. אני רוצה לשאול אותך, את נמצאת בכנסת, איך האווירה שם? יש אווירה של שמחה, התרגשות? אז שוב... למצלמות הם אומרים שזה יום חגיגי וכולם שמחים. בין הרעיונות הם אומרים לנו, גם עם הקורונה הזאת וגם עם התפקידים שלא כל כך מרוצים מהם, בוא נגיד שאף אחד מחברי הכנסת, לא ראיתי חבר כנסת אחד שמאוד מרוצה היום. לכולם יש טענות, אף אחד לא ציפה לממשלה הזו. אתה רואה? את רואה? בסדר, יערה. עוד משהו לסיום? את יודעת, נפתחים בתי הקפה, את חייבת לי קפה ועוגה. לא, אז אני חושבת שאנחנו נתערב על העניין הזה של החלת ריבונות, ונראה לי גם שאני אנצח. את יודעת מה? אני מת שתנצחי אותי, מתערב איתך על קפה ועוגה, אבל את מה שאת חייבת לי, אתה רוצה משהו להגיד לה? טבעוני. כן, אבל אני מוכן להכפיל. מה טבעוני? התחלתי עם השטויות שלך בשביל. אני מוכן להכפיל את ההתערבות. דודו אולפמן מכפיל פה את ההתערבות. יערה זרד, עם הקרה היוצא דופן. אל תהיו סקפטים. חס וחלילה, אנחנו אופטימיים. יערה. השר למים חמים או מים קרים, זו לא המצאה שלי. יאללה, יערה עזרת, כנסת תדע ישראל. תדע לך שהשר אלקין קיבל את האחריות ליד ושם, ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה. לגבי הפרוד. כל מה שקרה בשואה וכולי, יפה מאוד. לגבי הפרוד. וואלה, בסוף אדם דייקת. קרוב על עצמו. יערה עזרת, האישה והקרה, תודה רבה לך, להתראות. בפוני, תודה. אוקיי. בוא נראה עוד ציוץ, מוסי. כן, מי רוצה לקרוא? אמסטרדמסקי, בבקשה, דודו. כמה אדם מוכן להשפיל את עצמו בשביל להיות שר המלאג והמים? אופה, רק דיברנו על זה. נכון. מצא להשכלה גבוהה ומים, כן. כן, מה זו השטות הזאת? למה לא להגיד לראש הממשלה, אדוני, עזוב אותך, תן לי לעשות משהו משמעותי, תן לי פרויקט רוחבי שעסוק בו שנה ואשפר את השירות לציבור. תעודת עניות גדולה לשרים שבלי בושה מעדיפים קישוטים וכיבודים מאשר שירות ציבורי. מי זה שר המלאג? והמים? אלקין? אלקין. אלקין. ארי, מה אתה אומר? אליך. תראה, מים אני לא מבין, למרות ששמעתי בדרך לפה את אלקין מדבר שישראל היא מספר אחד מצטיינת בכל הטיפול במים, אבל נושא השכלה גבוהה זה משהו ש... אני אזכיר לך את המתקנים באשדוד, ובעלו זוכר בעוד מקום שהעלות שלהם לא הייתה, איך קוראים לזה, שהעלות שלהם הייתה גבוהה, ובסוף יש בעיות איתם עם כל מתקני התפלה. אני לא זה, אבל זה לא מה שהוא אמר. הוא אמר שישראל מקום ראשון, אז אם כן או לא, אני לא יודע, אבל אם כן, יפה, זה תחום שהוא יכול מאוד לפתח אותו, ותראה, ועניין ההשכלה הגבוהה. עניין ההשכלה הגבוהה זה משהו שלא נגעו בו הרבה שנים, בית גם שרי חינוך מימין. ואיך שהוא שם לא עשו את... אני נורא הייתה לי תקווה שמירי רגב תגיע למשרד הזה כדי שבאמת תעשה בו מה שהיא עשתה במשרד התרבות. וזה שאלקין עכשיו ייכנס לשם והתמקד רק בזה, הוא יכול לעשות... ארי, אני אגיד לך משהו. טובות מאוד להרבה מאוד שנים. ארי, ארי, תן לי להגיד לך משהו. בסדר גם לך, דודו. ונצא לפרסמות. תשמע, אני מסכים איתך וגם עם ראש הממשלה, שבמחיר שיש, והעגלה שהייתה תקועה פה במשך שנה, שנה וחצי, אין ברירה, צריך להקים ממשלה וצריך לעשות פשרות. אני אגיד לכם מה העניין. יש תחושה שאין הבדל בין ימין לשמאל פתאום. שהכל בסוף זה עניין של תיקים וכיסא של אור צבי, ולא היה פה שום ויכוח עקרוני. לא על הבריאות, לא על הכלכלה, לא אידיאולוגיה, לא שום דבר. אגב, מאף צד, כולל ימינה, כולל כולם. וזה יוצר בסוף תחושה, בלי קשר לימין ושמאל, של חמיצות אצל כולם. בזה אני מסכים. אבל רגע שנייה, אבל אני רק רוצה להגיד... אתה מסכים, מה אתה אומר? אני לא רוצה להיות יותר ביביסט משימון ריקלין, אבל תראה... תתפלא, אתה רואה, אני יכול לראות לך מציאצתי. אז הנה, אז בוא תראה, תשמע. אני רואה דבר אחד, שגנץ קיבל את התנאים של הליכוד, וגם מפלגת העבודה, ו...
על הדרך, זה שהג'ובים פה הם חלק מרכזי, זה חלק נכון. חלק מרכזי? נכון, זה אבל רק. רגע שנייה, אבל רק. נתניהו לא התפשר על האג'נדה שלו, מי שהתפשר להפך זה גנץ שהגיע תמורת תיקים. אז נכון שימינה בחוץ זה רע מאוד, אבל עדיין הוא לא באמת התפשר. וזה שאין להם אידיאולוגיה, ריקלין, אתה זעקת את זה כל השנה וחצי שאין לגנץ אידיאולוגיה, מה אתה מופתע היום? בעצם אתה אומר רק הם ויתרו. אני אוהב ככה, אני רואה אני את אוהב זה. את הפרשנות האופטימית. לא יודע, שכה. אני לא רואה, תגיד לי אחרת, זה מה שאני... אני לא, לא מוהל להגיד אחרת. בצלאל יגיד אחרת. בסדר גמור. חבל שהוא לא נמצא, איזה תותח מי? הוא, סמוטריץ' הוא לא בפנים. זה בפני. נכון, לא רק הוא, אבל לא בסדר. לא רק הוא, הוא, כולם שם, נכון? תשמע, לא, חברים, בסה. אנחנו צריכים גם להתפרנס, פרסומות, אל תלכו לו שום מקום, אנחנו תכף נשוב. קובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו, התותח, ערב טוב. שלום, שמעון, ערב טוב גם לך. מה הוא מגחך שם? מה? לא הבנתי. למה הוא מגחך? מי? ארי? אני לא יודע מי זה שם. מגחכים, אני לא יודע, כי אני קורא לכם תותחים. מה? אני אגיד לך למה, אני קורא לכם תותחים, ואף אחד לא אומר, שמעון, אתה גם תותח. מה קרה, קובי? אבל שטויות, אני לא נפגע מזה. קובי, מה נשמע? מה שלא באנו מבחינה ביטחונית? קובי, אנחנו באנרגיות של כתב צבאי. חבר'ה, תנו לי לשאול את השאלות, זה הופך להיות פה שכונה. בואו נתחיל איתך, נתחיל אקורד פרידה של בנט ממשרד הביטחון, תקיפה במערה במזרח סוריה. אני לא שומע אותך, שמעון. שלום, בואו נתחיל מההתחלה. ערב טוב, קובי פינקלר? ערב טוב. יופי. אקורד סיום של נפתלי בנט, תקיפה במזרח סוריה? אקורד סיום של נפתלי בנט זה נכון, הוא יוצא לפני שעה ממשרד הביטחון. המסר שהוא שולח דרך הטוויטר, זה, אני משאיר את הקרקע אחרי שאני דאגתי לכך להוציא את האיראני מסוריה, אני משאיר עכשיו את הקרקע לראש הממשלה נתניהו ולשר הביטחון בני גנץ, להגיד לך אם הוא תקף בסוריה או לא, אינני יכול לומר את זה, אינני יכול להכחיש, אינני יכול לאשר, לא פוליטיקאי אני, אבל שאר הפרטים שאמרת בהחלט נכונים. כן, אבל גם, אבל קובי, הוא לא הוציא את האיראני מסוריה, גם אם יש רואים משהו. ועוד פעולות שנעשות על אדמתה של סוריה, כדי למגר משם את האיראנים, זה לא נכון שכל האיראנים עזבו את סוריה, וזה לא נכון שהאיראנים יעזבו את סוריה בחצי השנה הקרובה. זה כבר לא תפיסת עולם של בנט מול גנץ. גנץ יצטרך להסתכל ומסתכל, אני מניח עכשיו קדימה, כמו שאני אומר כמה וכמה פעמים, שנה וחצי קדימה. הוא אומר לעצמו, בעוד שנה וחצי אני ראש ממשלה, מה ששר ביטחון לחצי שנה יכול לעשות, אני לא יכול להרשות לעצמי לעשות בעוד שנה וחצי, לכן הדברים יהיו הרבה יותר שקולים ומדודים, אבל אני מניח שיעשו בצורה נכונה ביותר. בקיצור, אתה אומר לי שגנץ הולך להיכנס לנמנום. בואו נעבור לארצנו הקטנה. מה קורה בדרום הר חברון, באזור חברון? יש שם עלייה בפעילות החבלנית? כן, הרבה מאוד הקרנות. תשמע, הסיפור של דרום הר חברון הוא סיפור של החמאס. זה החמאס מול הרשות הפלסטינאית. עיקרה של הפעילות של החמאס היא באזור חברון, הר חברון. בכלל, החמאס שולט שם משלטון ללא מיצרים. ולכן כל אימת שצהל פועל בגזרות אחרות, והוא יכול לפעול שם בצורה הרבה יותר קלה, דוגמת הכפר יאבד בצפון השומרות, דוגמת אזור אלבירה, דוגמת אזור רמלה, דוגמת הבית ששבוע שעבר פוצץ בקובר, הבית שנהרס של המחבל עם שמו, אז החמאס מנסה להראות, אנחנו באמת התמונה, אנחנו באמת התקווה שלכם האזרחים, ולכן החלה סדרת התפרעויות, לא רק בכפר אנפואר בשבוע שעבר, אלא מחבל שנעצר בדרך ליציאה לפעילות עוינת, כלומר בעברית פשוטה, כדי לטבוח בחיילי ואזרחי מדינת ישראל, צה"ל נכנס לתוך השטח הזה, הורג פלסטיני, הם מצידם ממשיכים את הפעילות שלהם, ולכן כל מה שראינו בחודשיים האחרונים ששקט באזור אל ערוב, פתאום חוזר לעצמו הרעש, הרבה מאוד בקבוקי תבערה, הרבה מאוד יידוי אבנים. אני מבקש היום בשיחות עם אנשי חטיבת ציון שם, תתחילו ותבינו שמשהו חוזר כאן לפני השטח. אני מקווה שהדברים לא יישמעו על אוזניים הרעילות. מקווה, ולסיום צהל יוצא מבתי האבות? מבצע כן, קורונה הסתיים? היום למעשה כל פעילות הקורונה מסתיימת. אם אנחנו מדברים על חזרה לשגרה, לא רק בבתי הספר, אז בשקט בשקט, בעידנו של בנט, עם הכנסת הכוחות לתוך בתי האבות, למסגרות כאלה ואחרות, גם לחלוקת אוכל. היום למעשה כל הפעילות של צהל מסתיימת, החיילים חוזרים לבסיסם, ברוך השם בשלום, והם חוזרים עכשיו לשגרת האימונים, שעליה עוד נרחיב בימים הבאים. קובי פינקלר, פרשן הצבאי שלנו, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. טוב, חברים, סיכום שלכם לקטע הפוליטי, לפני שאני אצא לפרסומות, ארי?
בגזרת הליכוד, נתניהו, אם נשתמש שוב באנלוגיה לכדורגל, מעמיד הרכב יפה, נותן פתיחה גם לצעירים, גם לישראל, גם לישראל השנייה, עושה בהחלט עבודה יפה, גם בהתאמות, אנחנו רואים את יריב לוין, יושב ראש הכנסת, רואים אנשים שככה יותר מותאמים לתפקיד, לא כולם. ימינה תצטרך להמציא את עצמה, אני מאוד מקווה שהיא לא תיקח את המקום הזה של האנטי נתניהו, אלא בהחלט תאתגר אותו ממקום אמיתי על מערכת המשפט, על מסתננים. היא תהיה נגדו, אבל בצורה מהותית, אתה אומר. אם היא לא, אז היא בבעיה קשה, וזה בעיה שראינו אותה לאורך השנים האחרונות. בכלל, לא צריך לאתגר, כל פוליטיקאי לא צריך לאתגר את נתניהו על רקע אישי, אלא על רקע אנשים שמהימין, אלא על רקע ענייני ומהותי, ואם זה כך יהיה, אז צפויה לנו בהחלט ממשלה מעניינת לטובת הימין. דודו במשפט? אני מקווה שמשק הגז יולם, אתה יודע, נוכח כל הבעיות. שוב אתה עם רשות החשמל. כן, לא רק רשות החשמל, אני אומר על זה שבעצם שטייניץ, שנשאר במשרד האנרגיה ללא המים, זאת ההזדמנות שלו, של שר האוצר החדש ושל ביבי נתניהו, לדאוג לכל אזרח על המה. אחרי הספר שלו, שהוא ירד שם על נתניהו, אני לא בטוח ששטיינץ רוצה לעשות דברים. ארי גלר, התותח. תודה רבה. מבסוט ממך לגמרי. פרשן פוליטי, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו נצא לפרסמות. רן רזניק, פרשן בריאות ישראל היום, ערב טוב. אלן ריקלין, ערב טוב. מה שלומנו? מה שלומנו? תגיד לי כבר שזה נגמר, נו, רן. לא, לא, תגיד. די, שיגעתם, 40 מעלות. אני הולך ברחוב, אני שומע את הקורונה צועקת. איי, איי, חם לי. אני אומר לך. מה? והיום, מאתמול, היה רק נדבק אחד. כך שאנחנו בדרך הנכונה. תגיד, רן, אנחנו בעצם... מה בדרך הנכונה? מה אתה נותן לו? רגע, רגע, אבל... מה בדרך הנכונה? עזור אותך, אבל מה הבעיה? מה הבעיה? ריקלין מת לקוס קפה. נכון. מת כבר לקוס קפה. מתי הוא יכול לשבת בבית קפה? מתי? הוא שואל. רן, לא שמעתי, הוא סידר את האוזן, נכון? עכשיו אני שומע שוב. יפה, אז אני אחזור על השאלה. כל מה שכואב בעצם לריקלין ולי, מתי פותחים את בתי הקפה? מתי אנחנו יכולים לשבת בבית קפה? אולי לך, אולי לך חשובים גם בתי הכנסת. רן, מה אתה, רן, אתה נוגע בקבל שם, רן. בתי הקפה וריקלין חשובים גם בתי הכנסת, לא? כן, שומעים אותך, תמשיך. ובקרוב, לפי כל הדיווחים שאני מקבל, בקרוב מתכוונים לפתוח, אני מתכוון בקרוב תוך שבוע, את בתי הקפה והמסעדות, בהגבלות חדשות במציאות החדשה, וכך גם את בתי הכנסת, הוגש מתווה לממשלה לגבי פתיחת בתי הכנסת, שסוף סוף יוכלו לחזור במתכונת חדשה, יותר מצומצמת, אבל לחזור. תגיד רן, כמה החום הזה, כמה בונים על החום הזה במשרד הבריאות, למרות שהמחקרים לא מובהקים, הם מראים שבקור הקורונה משגשגת, אבל אין מחקר מובהק שבחום היא דואכת, אבל בכל אופן, יש תחושה שהיא מתקשר ב-40 מעלות. או שאני טועה. לא בונים על החום הזה כלום, מלבד זה שחוששים מזה שאנשים יתייבשו, בלי קשר לקורונה, מהחום ומהשרב, ויחסית השרב החריג בגלל ההתמשכות שלו, אבל לא בקשר לקורונה. שמעתי הערב את ראש הממשלה נתניהו אמר שהוא חושש שעלול להיות אפילו תוך חודשיים גל קורונה חדש, ממש צונמי של קורונה, הוא אמר שזה עלול להיות, וגם הוא אמר שהוא מקווה שזה לא יקרה, כך שהחום לא בונים עליו לגבי עצירת הקורונה, אבל בוא נגיד שאנחנו כולנו מקווים וגם מתפללים שהקיץ ידביר את הקורונה ושהיא לא תשוב בכלל, ובכל מקרה לא בחודשים הקרובים. אם היא תשוב, היא לא תשוב לפני הסתיו, אבל מה אני מבין? רן רזניק, פרשן בכיר ותותח של ישראל היום, תודה רבה לך. ריקלין. כן. זה מה שרצית לשאול אותי הערב? כן, האמת שאני צריך עוד, אבל מוסי צועקת עליי. אז אני יכול להמשיך? בסדר? להתראות רן. ערב טוב לאיריס גרנות, מנהלת קבוצת הפייסבוק, הבית בפיג'אמה. נכון, נעים מאוד. רגע, דודו. מה זה? מה זה? איריס, מה זה הבית בפיג'אמה? יש באמת כזה דבר? אז זהו, שלא.
ובאמת הקבוצה הבית בפיג'מה בסוגריים, אם תסתכלו כתוב לא בפיג'מה, ואת הקבוצה הזאת הקמתי ממש ממש באופן ספונטני, כשהתחילה הקורונה. את מומחית להתפתחות הילד. נכון. אוקיי. אני מומחית להתפתחות הילד ולתקשורת איכותית בין מבוגרים לילדים, שזה אומר אנשי חינוך והורים. תקשורת איכותית? כן. תקשורת, תשמע, אפשר לתקשור... מה זה תקשורת איכותית? אתם יודעים מה זה, כי אתם מתעסקים בתקשורת. אפשר לדבר, ואפשר להגיד את הדברים, נכון, ואפשר להגיד את הדברים שבאמת במהלך השיחה מקדמים ונותנים לילד את המענה הנכון, ונותנים לו את הביטחון שהוא צריך, על מנת שהוא באמת יוכל להתפתח. איזה מזל את? תלה. תלה, השם ישמור. אנחנו מזמן יום הולדת, נו. אז זהו, אז בחיי היומיום אני יועצת להורים, אני יועצת לאנשי חינוך, לאנשי מקצוע, אני מרצה, ואני מנהלת מרכז גדול שנקרא מרכז טיפ-טף. וברגע ששמעתי שהכל הולך להשתנות, והבנתי שהורים וילדים הולכים להיות סגורים ביחד בבית, במשך 24 שעות כפול, לא יודעים כמה, אז באופן ספונטני לחלוטין פתחתי קבוצה שהמטרה שלה היא לתת מענה להורים וילדים. יפה מאוד. עכשיו העסק מתהפך, עכשיו פותחים את זה. אני רוצה שתתני לנו נקודות ליציאה של הילדים עכשיו, היה קפסולות, חלק צריך לבוש מסכות, זה לאט לאט הולך ומשתחרר, אבל תני לי טיפים לילדים שעכשיו יוצאים מהבית באירוע הזה. כן, אז קודם כל אנחנו אומרים חזרה לשגרה, ואני רוצה לתקן, כי חזרה זה בדרך כלל למשהו מוכר, ואנחנו חוזרים לשגרה חדשה. יפה. כי בעצם... הנה, זה נקרא, תלמד דודו הולצמן, זה נקרא שיחה איכותית. נכון. אתה רואה? אתה ישר פחד, אתה מנה, אתה בכנס, תשנית את הסגנון, את הטון, ואתה בא... אנחנו לא יכולים להסתמך על זה שאנחנו מחזירים את הילד למעון. השפעה מגית עליו. אני שמחה, זה מרגש. אז באמת, אנחנו לא יכולים להסתמך על זה שהילדים חוזרים בדיוק לאותה מסגרת, לאותו מעון, לאותו גן, לאותה כיתה, והכל יהיה כרגיל. כי בעצם התנאים הם אחרים. נכון שפיזית זה אותו דבר, אבל התפקיד שלי הוא לעורר ולהזכיר את ההיבטים הרגשיים והחברתיים של הילדים האלה. והעולם הזה שאנחנו חוזרים אליו, הוא עולם שונה לחלוטין. אני בטוחה שאתם ניסיתם, אני ניסיתי לדבר מתחת למסכה, מאוד קשה להבין. שיגעון. אנחנו המבוגרים... לפעמים כשאנחנו לא רואים, אנחנו גם לא שומעים, נכון? אז סביר להניח שילדים, ובטח ילדים צעירים שהם לא לגמרי מבינים שפה, ומאוד מאוד מסתמכים על המימיקה כדי לפרש את מה שרוצים להגיד להם. רגע, הם... את הולכת לי לטכניקה, אני אגיד לך מה מעניין אותי, אם את יכולה לענות לי על זה. הילדים מפוחדים, איך הם מתייחסים לכל הסיפור הזה? זה חוויה? זה כיף שהיה בבית חופש? או זה סכנה כי קורה פה משהו מפחיד? מה התפיסה הרווחת, נקרא לזה? זה מאוד תלוי בהורים שלהם, זה מאוד תלוי יהיה גם במסגרת החינוכית שלהם, ופה באמת נגיע לטיפים, אז המקום של המודעות הוא מאוד מאוד חשוב, ולכן התחלתי בזה, בלהדגיש את החדשה. ההכנה חייבת להיות הכנה לספר קודם כל לילדים ולשתף אותם לקראת מה הם הולכים להגיע. ממש לדבר בצעדים קטנים, עם איזשהו מסר של ביטחון שאתה יכול לסמוך על המערכת, כי אנחנו ההורים סומכים על המערכת. הרבה פעמים כשההורים לא סומכים, והם משתפים בזה את הילדים, וזה קורה בינינו, יש הרבה אנשים שמוטרדים כרגע ובצדק, אז הם מעבירים גם את המסר הזה. ופה אחד הטיפים שאני רוצה להגיד, תרחיקו את זה מהילדים. תיתנו לילדים את המקום הזה של אתה הולך, ואני פה כדי לשמוע בסוף היום איך היה לך, ואני פה כדי לעזור, והגננת שלך תהיה כדי לעזור, והמורה שלך תהיה כדי לעזור, ואם יש לך בעיה, אנחנו יכולים לדבר עליה. הכל נראה נפלא. גם החיוך שלך, גם טון הדיבור שלך, גם האינטראקציה שלך עם ריקלין. אבל אני בסופו של יום שואל, נוכח המצב הכלכלי הקשה, ששורר בארץ ובעולם, האם שהילד יבוא להורים לאחר יום הלימודים, האם להורה יהיה לו את הכוח ואת האנרגיה ואת היכולת להקשיב לילד, לעזור לילד? כי הוא בסופו של יום גם צריך לדאוג לפרנסת הבית, נכון. וכשאין פרנסה, נכון. אלוהים ישמור מה זה יכול ללכת. מפרט נופלות. נכון, נו. וזה בדיוק מחזיר אותנו למקום הזה שדיברתי עליו בהתחלה, אנחנו בתקופה מאוד מאתגרת, אבל יחד עם זאת, אנחנו ההורים וגם אנשי החינוך חייבים להיות המבוגר האחראי, כי בסופו של דבר יש פה ילדים, וככל שהילדים שלנו יהיו רגועים והם יתפקדו יותר טוב, והם לא יתעוררו בלילה מכל מיני פחדים, אז אנחנו גם נתפקד יותר טוב, ואנחנו נוכל לחזור לעבודה. אז המאמץ הוא צריך להיות מאמץ, וכן, אני לא מתעלמת, אבל בשעות שהילד נמצא במערכת החינוך, אפשר להוציא את כל התסכולים ולהתמודד עם כל הבעיות ועם כל השאלות. בזמן שהוא חוזר, לנשום רגע עמוק, לזכור שאנחנו המבוגר האחראי, ובסוף ההתנהגות שלנו מאוד מאוד משפיעה על הילדים שלנו. איפה מרכז הכובד שלך? אצל ההורים או אצל הילדים?
אני עובדת עם המבוגר, אני עובדת עם ההורים, אני עובדת עם אנשי החינוך, כי אני מאוד מאוד מאמינה שההשפעה של המבוגר משפיעה בסופו של דבר על ההתפתחות של הילד. כבר עשית את זה. ואין מה לעשות, זה קריטי. אני רוצה להגיד עוד טיפ אחד חשוב. מנעד הרגשות שאנחנו חיים בתוכו הוא רחב. אנחנו לא רק כועסים או שמחים, יש עוד הרבה דברים באמצע, שאין לנו זמן לפרט עכשיו. אבל אנחנו גם לא כל כך מדברים עליהם בחיי היומיום. ופה התפקיד גם של ההורים, וגם של אנשי החינוך, וגם של כולנו, זה לדבר על רגשות וללמד את הילד להביע גם רגשות. לתת לו את הזמן, ללמד אותו ממש להגיד מה זה, וגם אולי לעשות כל מיני משחקים כאלה מצחיקים בבית, של אני אומרת מאחורי המסכה משהו ולמה אני מתכוונת. עכשיו, אנחנו צריכים גם לזכור שבסופו של דבר יש פה איזושהי בקשה שילדים יהיו ילדים מכיתה ד' ומעלה, לפי מה ששמעתי, אולי זה ישתנה, יצטרכו להיות עם מסכות במהלך כל היום. זה בקשה שאני לא יודעת איך יצליחו להתמודד איתה, אבל אנחנו צריכים לזכור שזה מאוד מאוד מאתגר, וצריך למצוא ולשנות את שגרת הכיתה, את שגרת הלימוד, את שגרת השיעור, ובטח לגבי תינוקות וקטנטנים. אנחנו צריכים לזכור שהם מתבססים עלינו, על ההבאה שלנו, אנחנו צריכים להתמש באינטונציה. איריס גרנות, אנחנו נזכור את כל העצות הטובות האלה, ואת הטיפים החשובים. מנהלת קבוצת הפייסבוק, הבית בפיג'מה. תודה רבה לך. תודה. סקלת אותנו. תודה לכם. פרסומות. ערב טוב לשלומי אדר, מומחה בינלאומי למצבי חירום. ערב טוב. תראה, אנחנו מדברים איתך עכשיו בעקבות השילוב של קורונה מצד אחד וגל חום נורא והיום, שיכול לפתח פה כל מיני דברים טובים או פחות טובים. תן לנו סקירה על זה, על השילוב הזה. אוקיי, אז קודם כל מדובר על מכת חום שהיא נופלת בחלון זמן שאנחנו נמצאים בעיצומו של משבר הקורונה. איש לא יודע מה המשמעות של גל החום הזה, האם תהיה לו השפעה חיובית או שלילית. אנחנו מקווים שזה יהרוג את הקורונה. אנחנו מקווים, אבל בדרום אמריקה זה לא קורה. בברזיל יש... כי מתחיל שם החורף לדעתי עכשיו. לא כעת. בדרום אמריקה חם מאוד, וכיף המתים והחולים בקורונה הוא עולה ומאמיר, והוא מתקרב להיקפים של... של אירופה, כן? של ארצות הברית. ארצות הברית. שהיא מובילה את הנושא הזה. רק לידיעה, הקורונה יש ב-213 אלף מדינות, 213 מדינות. 213 אלף מדינות. לא אלף מדינות, אבל בסדר. אמרת 213 אלף מדינות. 213 מדינות. כן. יש קרוב למיליון וחצי מתים, 300 אלף מתים, וארבעה וחצי מיליון חולים. לגבי החום, אז כמור, אני לא יודע בדיוק מה המשמעות, אני יכול לומר שלצד הקורונה והחום, קשה מאוד להתנהד, קשה מאוד להתנהל. אלה שאמורים, אנחנו כולנו מכירים את המסכות, אלה שנעים עם מסכות בימים רגילים, אז עדיין זה קשה על אחת כמה וכמה בחום הזה. יתרה מזאת, המסכות שאנחנו נושאים היום הן לא מסכות שיש ברשותם את היכולת לבצע סטריליזציה לזיהום אוויר. זאת אומרת, זה... אבל זיהום האוויר יורד עכשיו או שהוא עולה? הוא עולה. בגלל החום, בגלל האבק. תלוי באיזה מקומות, תלוי באיזה מצב, אז מדובר על זיהום אוויר, זה רוח מזרחית. בדרך כלל החום הזה מגיע בחודשים מרץ-אפריל, ותראו לנו אולי בגלל הקורונה, אולי בגלל סיבות אחרות, אבל השילוב הזה הוא שילוב מסוכן, והוא יכול באמת להוציא לנו פעולות חריגות בגוף האדם, שאנחנו עדיין לא יודעים איך להתמודד איתם. מעבר לזה, יש את הנטייה ש... אזורים בעלי מטען אש גבוה, כמו יערות או מפעלים שמכילים אמצעים שמתלקחים מהר, אלו מן הסתם מטופלים. אני יותר אתמקד בנושא של התנהגות האדם, גם בקורונה, גם עם המשתנים האלה. בבקשה. ואני אעשה את זה בקצרה. אז כמובן, הדבר הברור שאם לא משאירים ילדים ברכב, אז על אחת כמה וכמה, במקרה הזה גם כדאי ומומלץ להדליק את הרכב או לפתוח אותו, בוא נאמר, כמה דקות לפני שנכנסים. במקומות העבודה, למי שיש מזגנים, צ'ילרים, נהדר, אבל עדיין, מי שסובל ממכת חום ולא מרגיש, אפשר לעשות בדיקות באמצעות מכשירי המתחום שמוצבים לטובת הקורונה. וכבר עכשיו אנחנו, לדוגמה, תוך כדי השיחה איתך, אנחנו מקבלים ידיעה שאדם אחד כבר נפטר היום ממכת החום בדימונה, אז בהחלט צריך... זה בדיוק מתחבר לדברים שאתה אומר. נכון, וצריך לשים על זה את הדגש על הנושא של שתייה מרובה,
ולהימנע מפעולות מאומצות, אני מניע. נכון, אז אלה דברים קונבנציונליים, שא', אם לא חייבים לצאת, אז לא יוצאים, ואם יוצאים, אז יוצאים בגדים קלים, ולא שסופגים חום. באשר להתנהגות הפושעת בעניין הזה, אז יש מחקרים שאומרים שבחום גבוה, שוב, תלוי איפה ומה, אלימות גוברת, בחום מהסוג הזה, זה מעין טריגר שיוצר... לא צריך מחקרים, אנחנו מרגישים נכון, את זה נכון, היטב נכון, נכון, אבל אני מדבר על מחקרים. אבל בוא דבר איתנו על השילוב של הקורונה עם החום. מה זה נותן לנו? חום אנחנו יודעים. קורונה, אנחנו לא יודעים מה זה, אבל אנחנו... אבל האם יש היבטים מסוימים לשילוב בין השניים? כן, היבט אחד מרכזי זה שאנשים שהם בדרך כלל בריאים ולא מוגדרים כחולי קורונה, יכולים בהחלט להרגיש קוצר נשימה או מחלות, מחלות שדומות. כלומר, לא להיבהל, כי זה יכול להיות בגלל החום בכלל ולא בגלל הקורונה. כן, אבל יש משתנים שאנחנו לא יודעים עליהם. יכול להיות שיש מחולל שמתפתח בעקבות הקורונה והוא בא לידי ביטוי בחום קיצון. אני יכול לומר לך שמעל 35 מעלות יש בדרך כלל מצב של התייבשות ואדם לא מודע לזה, ואז התנהגות הגוף ומנגנוני ההגנה שלו בדרך כלל לא מתפקדים כמו שצריך, קח את כל, את כל הפרמטרים הללו וחולה קורונה, והתוצאה יכולה להיות גרועה מאוד. יתרה... תגיד לי לקצרה, בקצרה, כמה זה חריג הגל הזה של 40 מעלות כמעט שבוע? הגל הזה לא חריג. לא חריג. לא, לא חריג. חריג? לא, הוא לא חריג. הוא חריג בתקופה ובחלון זמן שהוא... נכנס אליו. אנחנו שכחנו ש... אורך הגל גם לא חריג? אורך הגל הוא קצר, הוא אמור להסתיים בסוף השבוע. כך שהוא לא חריג. אני יכול לומר שיהיו גלי חום וגם גלי קור קיצוניים יותר. במהלך החודשים הקרובים? במהלך השנה הקרובה ולא רק בארץ. בגלל ההתחממות הגלובלית? כן, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה הייתה, מה תהיה המשמעות. אני יודע שיש גם מכת מגפה של חרקים במצרים ומסביב לה... וכל מיני פרמטרים שמגיעים אלינו. שלומי... אדר. אדר, מומחה בינלאומי למצבי חירום. אסונאי, אפרונאים. סליחה? מומחה לאסונות פתע רבי נפגעים. עד רבה. אתה מומחה רב שכבתי. שיהיה. תודה רבה לך, השכלת אותנו מאוד. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אני אהיה איתכם גם מחר. מיד אחרינו אמיר יפגי. בהצלחה שתהיה לממשלה החדשה, כותבים בטוויטר שאני חמוץ, אני לא. אני שמח. קצת קטעים, אתם יודעים, חברים, אל תקחו את זה קשה. להתראות.